אני מעצבן זה? שקט. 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 מה יש לך? תראו, רוצה לצלם אותי. איזה טיפה שרוצה לצלם אותי. זה אני אשים לך. ככה. לא, אני לא הולכת את הפנים שלי. ליה צריך לאשפז אותך בפתח תקווה גאה. זוזת. הוא מעצבן אותי. ליה צריך לאשפז אותך. למה את מדברת עם עצמך, ליה? ליה. מה אתה רוצה? מה? תעזוב אותי! אתה כמו אתה. זוזת. איפה צריך לאשפז אותך, ליה? ליה. בגאה. ליה צריך לאשפז אותך. יאללה, די אבל. היא מדברת עם עצמה.